כולם מדברים על לימודים בזום. אבל היום נדבר על איך להוציא את המקסימום מהזום. דבר ראשון, בואו נתחבר למערכת. זקוקים לעזרה עם הזום? אתם מוזמנים לקבל מידע, טיפים וסרטונים נוספים בכתובת www.ono.ac.il/go או לפתוח פנייה דרך לחיצת תמיכת זום בעברית או בערבית. עכשיו כשאתם מחוברים, בואו נדבר על איך לומדים נכון מהבית. הטיפ הראשון הוא להגדיר בכל יום את המקצועות והמשימות האקדמיות שיש לכם לאותו יום. כדאי להוריד מראש את החומרים הרלוונטיים לכל קורס עוד לפני תחילת השיעור. יש שתי אפשרויות איך ללמוד בבית אחרי שמסתיימים שיעורי הזום. ללמוד לפי הספק, כלומר לחרוש את החומר עד שאתם מסיימים אותו ואז להתפנות לשאר העיסוקים החשובים שלכם. או ללמוד לפי זמן מוגדר, כלומר להגדיר ממתי עד מתי אתם לומדים. לא משנה איך אתם לומדים, חשוב לקום מדי פעם, לשתות מים, להתמתח. בקטנה, איך לארגן את סביבת הלימודים שלכם ללמידה מיטבית. אחד היתרונות של הלימוד בבית הוא החופש ללמוד בטרנינג. בלי לבזבז זמן וכסף על נסיעות וחנייה, גם אם אתם לומדים מהבית, אנחנו ממליצים להתארגן, להתלבש, כדי להיכנס לאווירת הלימודים. מומלץ להצטייד מראש באוזניות, דפים, כלי כתיבה ואולי גם קפה ומשהו לנשנש. דברים נוספים שאתם יכולים לעשות כדי להפוך את הסביבה לחממת לימודים לוהדת. נסו למצוא פינה שקטה ככל האפשר, שבה תוכלו ללמוד ללא הפרעות. ואם כבר מדברים על שקט, מכירים את הסאונד הזה? זאת הודעה מקבוצת הדודים והדודות, וזה לא ממש דחוף. קבעו את הטלפון בזמן הלימודים. זה יעשה לכם רק טוב. אם אתם משתעממים ללמוד לבד, צרו מפגש למידה עם חברים, בזום או בסקייפ, לפחות עד שתוכלו לחזור להיפגש פנים אל פנים. ואל תשכחו לפתוח את המצלמה, שנראה אתכם. הטיפ האחרון שלנו אליכם הוא להיות מעורבים ופעילים. אנחנו יודעים שלשמוע הרצאה מול המחשב יכול להיות דבר מאוד מעייף. הפתרון הוא לשמור על המוח ערני, והדרך לעשות את זה היא ממש פשוטה. סכמו תוך כדי הרצאה נקודות חשובות. כתבו לעצמכם שאלות, או שאלו בלייב את המרצה שאלות. היו פעילים בפורום שאלות ותשובות. בקיצור, תהיו אקטיביים. צריכים לפנות למנהל הסטודנטים? הדרך המהירה והקלה היא דרך פנייה בתחנת המידע לסטודנט או באפליקציה. הצוות שלנו במרכז תמיכה ונגישות אקדמית זמין לכם באתר. חשוב לעקוב אחרי הודעות ועדכונים בתחנת המידע של אונו, שתהיה שנת לימודים מוצלחת מכולנו בקריה האקדמית אונו.